לא רצה שום דבר ממנעמי החיים, אפילו של אז. לא ישן ולא שתה ולא אכל דברי מתיקה ולא שום לא שוקולד. להתלבש, הוא צריך היה חליפה, אז הלך עם חליפה. וצריך היה לענוב לו עניבה, אז גם עוד פעם העניבה הזו, לשם מה צריך, אפשר ללכת, והרבה מאוד צילומים אתה יכול לראות, צווארון פתוח. עם ז'קט, אבל עם צווארון פתוח, בלי עניבה. הוא לא אחד שהיה אומר, תכתבו, אבל גם תכתבו שאני מאוד צנוע. לא היה אצלו דבר, הוא באמת היה כזה. אני לא חושב שזה צנוע במובן של ענב, אבל אני חושב שהנושא הזה פשוט לא יהיה קיים אצלו. הוא לא מתייחס לעצמו. אני תמיד תוהה אם בן גוריון היה חי בעת הזאת, האם הוא גם היה מצליח כל כך בעידן של תקשורת, של רשתות חברתיות וכדומה. אני לא בטוח. לא בטוח. הכוח האדיר שלו, הקריזמה המטורפת הזאת, היא הייתה הרבה מאוד במגע גם איתו. לא היה מתייחס לגינונים, איפה יושבים ואיפה באיזה מקום. לא היית קם לכבודו, זאת אומרת, זה לא היה קיים. אבל כשהוא היה נכנס לאיזה מקום, וואו.